הפרקים הקודמים בתיכון השיר שלנו. זה לא סוף העולם, אנחנו העדפנו להשאיר את אסי בבית ספר. הוא יסיים את לימודיו, אבל אולי לא תהיה לו בגרות. למה אולי? בטוח. יש לך חלום כזה לראות אותי יום אחד באוניברסיטה. מה, מה לומד בדיוק? כלכלה, מילה לעסקים? כל דבר, רק לא מה שהיא עושה. מה היא עושה? היא... יודעת, עקרת בית. ומצאתי ביוטיוב סרטון של הלהקת ברייקינג סלה שהיו פה אתמול. אין, אנחנו חייבים אותם בלהקה, הם מהפכנים. נו, זה מה שאני אומרת לעשי כל הזמן, נכון? אני הצעתי לך סיוע משפטי והתכוונתי לזה. נכון, אבל גלבוע פשוט לוקח חלק מאוד מאוד גדול במחזמר. הוא בעצם משחק תפקיד ראשי, והוא אפילו עזב את קבוצת הכדורסל. בקשר למחזמר, אנחנו עוד נראה. אני נראה. אלה, אנחנו נטפל בזה. אמא שלי לא יכלה לבוא, ו... אבא שלי נורא רוצה להתעדכן, אז... ירידה במתמטיקה. ככה זה האומנים האלה, המקצועות הריאליים כאילו לא נקלטים. אני חייב להגיד לך בתור עיתונאי שאת נראית לי כמו מקור בלתי נדלה של אינפורמציה שאני פשוט אהיה חייב לפרסם. רק אצטרך ממך כמה עובדות, פרטים. אין בעיה. בואי נפגש בשתיים וחצי. אני אכניס אותך לחזרה של המחזמר. ויהיו לך מספיק הוכחות להפוך את הכתבה של הקאמבק של ירדן תמיר לקטסטרופה. הערב בתיכון השיר שלנו. גבר הולך לאיבוד דרך מרפסת. אל תהי כועסת. הוא מאוהב. רגע, דרור, קודם הטקסט או הכובע? שניהם ביחד, כמו בחיים. בבקשה להמשיך. אני מפריעה? נכון, נכון. את יכולה להפריע, גברת זיווה. איך אנחנו יכולים לעזור לה? אני רק רוצה להסתכל. אני פשוט עדיין לא חושב שאנחנו מוכנים לקהל. אני לא קהל, אני ראש ועדת צנזורה חינוכית או מונקית, זוכר? איך אפשר לשכוח? זה פשוט... אני באמת לא חושב שצריך פה צנזורה, זה רק שלמה ארצי, קצת סלאפסטיק. תן לי לשפוט בעצמי. כמובן, אני מציגה את זה ככה בבקשה. חברים, יש לנו אורחת מכובדת, נא להמשיך. מה זה בתחנת רכבת? אפשר לעבוד ככה. תכיר, זה הבמאי שלנו, דרור קלשניקוב. וזה... עמוס שיינרמן. כן. הוא עושה כתבת שער בהארץ, על הקאמבק של ירדנה תמיר. כן, אבל זה לא לעיתון הארץ, זה לכדאי פלוס, נעים מאוד. מאוד לא נעים. סלח לי, כן. זה עיתונאי עכשיו, אה? אני לא ידעתי שום דבר על שום עיתונאי, מבינים? שלא ידעו, מנסה להישאר רחוק. רחוק מכל הבעיות, מהסודות, החילויות, זה ממש לא מעניין אותי. החומר עוד לא מוכן, איך אפשר להראות את זה לתקשורת? אני מבטיח להתייחס לחזרה בסלחנות. סלחנות? אני אגיד לך שני דברים שלמדתי בחיים. לא להאמין לנשים ולא להאמין לעיתונאים. ושניהם עומדים כאן מולי עכשיו. דרור,
עמוס נשאר, או ששנינו יוצאים, ואז יש לזה השלכות. להיות. או לא להיות. לטבוע בים. או לטבוע בביו. מה דבריו גדול, היה אומר? בסדר. אתם שניכם יושבים, שוקטים ומסתכלים. יני ועידו, מתחילים. גבר הולך לאיבוד דרך מרפסת. הוא מסתבך, הוא... שיחי השרח. מהתחלה. בין שיחי השרח. הוא מתנדנד כשהרוח נכנסת. הוא נעזב. הוא נושר בסתר. אל תהיי כועסת. הוא מאוהב. אני אחכה לך בחוץ. מה קרה? אני אשאר פה עוד שנייה, אני נרדם. טוב, הבנתי. תודה רבה. אז בוא נשלח להם טוקבק. אבל אסי לא אמר שהוא קובע איתם פגישה? בסדר, בסדר, תכתבי. אוקיי. שלום לכם. אני דיקי. ונועה. ונועה. אנחנו לומדות בבית ספר שהייתם בו אתמול בלילה. נועה היא זאת שרקדה. טוב, דיקי, די עם ההסברים. פשוט תכתבי שאנחנו רוצות לפגוש אותם וזהו. טוב. נו. אנחנו מאוד אוהבות מה שאתם עושים. יש לנו להקה, ואנחנו מאמינים במהפכה. דיקי. מה, לא לכתוב להם על המהפכה? לא, תהיה עניינית. תגידי שאנחנו רוצים לפגוש אותם כדי לשקול שיתוף פעולה. טוב, אני לא יכולה לחצום ככה, זה לא הסגנון שלי. את רוצה שיקחו אותנו ברצינות, הלהקה? נו, אבל זה יבש. בסדר, נו, זה רק הצעה ראשונית. ככה זה מתנהל בעולם האמיתי. נראה לי. טוב, נו. ונשמח לשיתוף פעולה. אני רק מוסיפה דחוף, בסדר? בסדר. חצתי סנט. יופי. נו, ומה עם אסי? אני אסדר עם אסי. איפה בכלל? חשבתי שאתם צמודים בסופר גלו. עזבי, הוא לקח קשה את השיחה שלו עם ירדנה. יותר נכון, אמא שלו לקחה איזה קשה. זימנה אותו הביתה, דחוף. נו, ומה איתך? אני? את לא מאמינה? מה עשית להם? תחיל לשמוע. אוקיי. אני אפילו לא יודעת מה להגיד. אתה מאמין שאני אפילו כבר לא יודעת מה להגיד? אמא, תקשיב. לא, אל תענה לי, אני לא רוצה שתענה לי. מה טוב? מה כל כך טוב? מה, למה את מתעצבנת? זה כולה חתיכת נייר. אני אראה לך מה זה חתיכת נייר. אני אראה לך. אני כל החיים שלי עובדת רק בשביל מטרה אחת. להוציא אותך ממעגל העוני. אמא, אנחנו לא עניים. אה, אתה רוצה לגמור כמוני? לא חסר לי כלום, באמת. את האמא הכי טובה בעולם, מה אני צריכה? אני רציתי לתת לך את החינוך הכי טוב. זה כל כך קשה להבין. אבל אמא... לא, אתה תקשיב לי. ומה עכשיו? מה? לא לימודים, לא כדורסל. אתה יודע מה המאמן שלך, זה שאתה זרקת מהבית, אמר לי? שאתה היית יכול להיות שחקן כדורסל מקצועי. שאתה עדיין יכול, אבל אתה לא רוצה. ומה, מה אני יכולה לעשות שאתה כל כך אדיש, אתה לא מבין? בסדר, אמא, אני עדיין לא יצאתי לגמרי מהקבוצה. אבל אתה מזלזל בקבוצה, וגם בעצמך, וגם בי. לא נכון. למה את סתם אומרת? אולי דרך הכדורסל, גיא אומר שיקחו אותך לקולג' באמריקה, ושם אתה תוכל ללמוד בחינם. הוא אמר לי שמטפחים שם כדורסלנים. די, אמא, חכי שנייה, חכי רגע עם כל ה... את באמת חשבת שאני אהיה איזה עורך דין, איזה מדען, מה? זה לא אני, נו באמת, זה לא אני. הרבה יותר חשוב לי להיות בן אדם, קודם כל. אז יופי, אז אני יכול ללמוד, להתפתח, אבל בקולג' באמריקה זה לא החלום שלי. יש לי עכשיו את הלהקה הזאת שאני מקים עם נועה. אני אוהב את זה. זה חשוב לי, די, אמא, אני לא רוצה לפגוע בך, נו, בבקשה. יודעת. אני יודעת, אתה בסך הכל ילד טוב.
כבר יודעת שאתה הבן שלי? עוד לא. אתה מבין למה אני רציתי שתלמד ותשקיע? כדי שאתה לא תתבייש להגיד שאתה הבן שלי. נראה לך שאני מתבייש בך? נראה? כל כך רציתי שאתה תנצח את הפער הזה ואת האפר שלנו. די, אמא, די, אני מבטיח לך, באמת מבטיח לך שאני אעשה הכל. רק אל תבכי בגלל, אני בבקשה. תישאר איתי היום בבית. בטח. תודה. נו, יותר טוב? איזה טוב, מה טוב? מה זה היה הדבר ההזוי הזה עם הכובעים והילדים? זה פשוט היה השיא. כן, אתה מספר לי ככה זה כבר חודשיים. זה גם היה כל כך מיושן. תשמע, חבל שלקחתי אותך לחזרה. הרי רציתי לעשות כתבה חיובית על הקאמבק של ירדנה. תראי, אני באתי בשם העיתונות החוקרת להציג בפני כל הציבור את האמת, גם אם היא כואבת. במקרה הזה היא מאוד כואבת. תשמע, אתה יכול להוציא מכאן את כתבת החיים שלך. אחד, שחיתות שמגיעה עד משרד החינוך. שתיים, שתיינית בצמרת הניהול. שלוש, משכורות מנופחות לאנשי מקצוע כושלים. רגע, אני לא מספיק לעקוב אחרייך. טוב שכך, אני גם כך אמרתי יותר מדי. תראי, את אמרת כאן דברים מאוד חמורים. אני כולה כתב תרבות, אולי כדאי להזמין את הכתב פלילים שלנו. מה אני אגיד לך, הרבה תרבות לא תמצא כאן. אני יכול לצטט אותך על זה? אני מפריעה, אני רק צריכה לצלם משהו. נה, תכיר? זאת הקוריאוגרפית שלנו, מיכל. עמוס. נעים מאוד, עמוס, כדאי פלוס, כדאי. אתה יודע שאני אגש? כן. פצצה הכוריאוגרפית הזאת, אה? אם הייתי יודע שיש כאלה כוריאוגרפיות, מזמן הייתי נהיה רקדן ולא עיתונאי. טוב, אני רואה שאתה כבר מתעסק בעניינים אחרים. לי יש עניינים אמיתיים. אני עוד צריכה ילדים לחנך. בעיה. נו, מה הוא אמר? מי? העיתונאי, נו. חשבתי שאתה בז לעיתונאים. אני בז יותר ממה שאת חושבת, ולצערי זה הדדי, אבל זה לא רק הקאמבק של ירדנה, זה גם הקאמבק שלי. נו, מה הוא אמר? הוא אמר... נו. אבל אל תתחיל להשתולל. נו, כמובן, אני רגוע לגמרי, תרגישי חופשי. הוא אמר... שזה משעמם. זה מה לי, ג'וט, מניאק, אני ארוג עכשיו. נו, אתה רואה, אי אפשר לספר לך כלום. אני גם רוצה להגיד שאני לא חושבת כמו. את לא חושבת כמו. לא, אני חושבת שהמופע קיבל לאחרונה תכונה ערכית. ואפשר עכשיו להראות את זה לתלמידים ולהורים. ערכית? כן. לא קיצוניים, בלי שום אמירה. אני נתתי לירדנה להשתלט יותר מדי. מה רע בהצגה רגועה? שלא מכעיסה אף אחד. אנשים נכנסים רגועים, יוצאים רגועים. בשביל מה צריך בלגן? אני אומר שצריך בלגן רגועים שילכו לבית הבראה. באת להזיל עליי ריר? סליחה? לא, פשוט שמעתי אותך מדבר עם זיו עליי, ורציתי להגיד לך שאין לך סיכוי. אני במקומך לא הייתי כל כך בטוח בזה. אני בטוחה לגמרי, תאמין לי. אז תגידי לי, מה גורם לכוריאוגרפית בסוף הקריירה שלה לחזור אחורה לימי התיכון? אחותך בסוף הקריירה. ומי שהביא אותי לכאן זאת ירדנה תמיר, בטח שמעת עליה. היא יודעת עם מי לעבוד בדרך כלל. בדרך כלל כן, אבל תמיד יש יוצאים מן הכלל. בואי תספרי לי קצת על ירדנה תמיר, בבקשה. חפש רכילות, אה? רק צהוב. ידעתי שאתה לא באמת עיתונאי. ידעתי שאת לא באמת כוריאוגרפית. סתם לחטט בפח אשפה של אנשים ומחפש שאריות. סתם חקיינית של בריטני שמיטני עלובה ופופ זול. עובד בעיתון מושתן וחושב שמישהו באמת קורא את הטור שלו. זה לא נכון, יש לי מלא טוקבקים. בטח. מאנשים שאין להם חיים. כמוך. אלא תוס מפה. בלפור. עכשיו כן, תודה לאל. חיפשתי אותך. באמת למה? לא יודע, אני רואה אותך, אני חוטפה על צעדו. מה עכשיו? אני שכחתי את התיק שלי פה. סליחה, לא התכוונתי להפריע לכם באמצע הסצנת אוהבים שלכם. בכלל מבין את הסצנה. תמשיכו, תמשיכו, כאילו אני לא פה. סליחה. למה סליחה? יש לי צו הרחקה. לא, זה בסדר.
אז מה? אז כלום. למה אתה לא הולך הביתה? למה את? אני שאלתי קודם. סם, אני מעדיף לחכות עוד קצת. מה, בגלל יום הורים? אולי גם, כן. מה, אבל אתה תלמיד מצטיין שנותן תשואה טובה לשכר הלימוד שהוא, אגב, שואף לאפס, אנחנו הרי לא בית ספר פרטי. תלמיד מצטיין, כן, זאת אומרת, לא יודע, ציונים, אבל אני גם תפקיד ראשי במחזמר. נו, וזה לא מצוין, כאילו תפקיד ראשי, וואו. לא ממש. אבל כל מה שגלבוע נוגע בו מוצלחנו, אז מה הבעיה? אבא שלי. מה עם אבא שלך? הוא כועס שעזבתי את הכדורסל. מה, עד כדי כך שאתה לא רוצה לחזור הביתה? הוא שונא אומנויות. אז הוא תורם לאופרה, הוא מנוי לתיאטרון, הוא, אתה יודעת, אוסף ציורים, אבל אני לא אמור לעסוק בזה. מה זאת אומרת לא אמור לעסוק בזה? יש לו עתיד אחר שהוא מתכנן בשבילי. טוב, אבל מה אכפת לו אם אתה נהנה? זה לא קשור אצלנו להנאה. אז למה זה קשור? למשמעת, להישגים, לדרך שאני מתווה לי. נשמע מבאס ביותר. לא ממש, אבל... אבל אתה עוד ילד, זה שייך לזכויות שלך ליהנות. שייך לזכויות שלי. ואני כבר לא ילד, אגב. טוב, אבל אתה צריך להגיד לו שאתה נהנה, שאתה רוצה לשחק במחזמר, אתה צריך לעמוד על שלך. את לא יודעת על מה את מדברת, לא מכירה את אבא שלי. יש לו קשרים, הוא יכול אם הוא רוצה לסגור את המחזמר הזה, ואם הוא רוצה גם לסגור את בית ספר. טוב, אתה לא קצת מגזים בהערכת יתר של אבא שלך? לא. טוב, אבל אם זה משהו שאתה רוצה, אתה חייב להתעקש על זה, זה משהו שאני למדתי בחיים. תודה שאת אומרת את זה, זה נחמד. מה נחמד? אם אתה רוצה לרקוד, אז... לא צריך לצעוק רוצה לרקוד, זה בסדר, את יודעת. ממש בסדר. תראה איך אתה מדוכא רק במחשבה שלא תוכל לרקוד יותר. תקשיב, אם זה משהו שאתה רוצה לעשות, אתה חייב לבוא ולהגיד לו, תעמיד אותו במקום. מהפה שלך זה נשמע כאילו זה קל. לא, זה לא קל. טוב, קלטתי אותך. מה, את רוצה אולי להמשיך את השיחה בבית קפה או משהו? לא. תודה, תלך הביתה. אוקיי. ביי, תודה. תראה לו. תגיד, מה חשבת לעצמך? לא באמת, מה חשבתם לעצמכם? מה רצית שאני אעשה, אילנה? היא הבת שלי. איפה גילית על זה בכלל? מה זאת אומרת? השאירו לי הודעה במשיבון שיש יום הורים. אני מתקשרת לבית הספר להגיד שאני לא יכולה להגיע. אומרים לי, זה בסדר. מה בסדר? איך בסדר? היא ביקשה ממני. אני לא יכולתי להגיד לה לא. יכולת לפחות להתייעץ איתי. אני נורא מצטערת, אבל אין לך שום חלק בחיים של הבת שלך כאן. לפחות בכל מה שקשור לבית ספר. אני לא חשבתי שזה לא בסדר לנהל את השיחה הזאת עם המנהלת. אין בעיה. וזה לא נראה לך חשוד שהבת שלך פונה אליך ולא אליי? אני הרי פה, אני בארץ, אני יכולה להיות פיזית בפגישה הזאת? גם ירדנה תמיר לא חשבה שזה לא בסדר לנהל את השיחה הזאת. שמעת אבא שלך? התנהלה בסדר. אני אשמע לך, אתה השתגעת לגמרי. מה בסדר? הבת שלך שקרה, כי יודעת שאבא שלה לא צריך להתמודד עם הדברים האיומים שיאמרו בפגישה הזאת. נו באמת, אל תתחילי עם הרעל שלך עכשיו. הרעל שלי, אני לא בסדר, נכון? לא, אתה חצוף, אני אומרת לך, זה אי אפשר, הבת שלך משקרת. אומרת למורים שלה שאימא שלה בחול, מארגנת לעצמה יום הורים באינטרנט, ואני לא בסדר, נכון? לא, אימא. אתם שניכם משתפים פעולה נגדי? אני פה, אוקיי. אני בן אדם, יש לי דעה, את לא צריכה ביניכם. את בן אדם קטן, את ילדה. את גרה בבית שלי, אני רוצה להזכיר לך. תחסכי את זה ממני, אוקיי? אני לא אחסוך את זה ממך. תדברי יפה לאמא. מה, אנחנו באיזה סיטקום אמריקאי פה? אני לא מבינה. כולה אמרתי לאבא שיבוא לפגישה באינטרנט, וזהו, מה קרה? זהו, מה קרה? הציונים שלך, זה מה שקרה. מה עם הציונים שלך ששמעתי עכשיו, חשבת על העתיד שלך? בית הספר הזה ייגמר יום אחד ואת תצטרכי לצאת אל העולם הגדול. והעולם הזה לא מחכה לך בעזרות פחות, לא אכפת לו אם את מורדת או לא. אוי, את תחטפי סתירה מהעולם שאת לא תדעי מאיפה זה בא לך. אם את רוצה להיות מוכנה, אני מציעה לך להתחיל להתכונן עכשיו, להשקיע עכשיו. מה, באיזה תוכנית הרוח מטומטמת ראית המונולוג הזה? לא, אני נשבעת לך, את חוצפנית? אני לא יודעת מאיפה זה בא לך. בנות, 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 בואו נירגע. אתה יודע מה? עשה לי טובה, תהיה בשקט עכשיו. לא, תהיו אתם בשקט עכשיו, אוקיי? תני לי לדבר. אני ואסי הקמנו להקה. אוקיי? אתה שומע? הקמנו להקה, אני הולכת להופיע עם החומרים שלי, עם המוזיקה שלי, בכל המועדונים, בכל הארץ, וזה מה שאני אעשה, אוקיי? וזה גם מה שאני אעשה בעתיד שלי. וואו, איזה יופי, איזה כיף! פשוט, זה בדיוק מה שחסר לי עכשיו. מה קשור אלייך? זה החיים שלי. לא הכל סובב סביבך, אמא, הגיע הזמן שתביני את זה. הכל סובב סביבי, כי את הבת שלי, ואת גרה אצלי, ואני אחראית על העתיד שלך, ואני גם צריכה לדאוג לך. זה חידוש ממש מרענן, תודה. אין גבול, אין גבול. הכל בגללך, שתדע לך. אני לא רוצה להיות פה. שלום. נועלה, לכי תדברי עם אמא, היא נעלבה. אז שתעלב.
לא אכפת לי, כל הזמן אני בבית הזה, צריכה לבקש סליחות, לא רוצה. ולי נמאס שאת גוררת אותי כל הזמן למניפולציות שלכן. הסכמת לקבל אותי בהתראה כל כך קצרה? עוד אצלך בבית, אני מעריך את זה. שב. כן. תשתה קפה. לא, לא, תודה. אני באמת לא רוצה לגזור מזמנך. אני אגש ישר לעניין. אני באתי לכאן בהתראה כל כך קצרה, כי אני רוצה לדבר איתך על המחזמר. יש איזה בעיות איתו? לא, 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 ממש לא. פשוט אני וכמה מחבריי הטובים, יש לנו איזושהי הצעה. אני מקשיבה. את מסתדרת עם התקציב? פחות או יותר. זהו. יותר פחות. בדיוק ככה חשבנו. אני יודע שמשרדי ממשלה, בפרט משרד החינוך, לא בדיוק משופעים בתקציבים. אני גם יודע שאת מורגלת לסטנדרטים מקצועיים מאוד גבוהים. אז ככה חשבנו, אולי נוכל קצת... איך נגיד את זה? להוסיף קצת כסף למופע. זה חוקי? שואלת אם אני מתכוון לעבור על החוק? אני עורך דין. אני יודעת, אבל פשוט תהיתי איך דברים כאלה עובדים. פשוט. אני והשותפים שלי נהיה ספונסרים של המופע. כלומר, אנחנו נשדרג את התקציב. וזה יאפשר לך להרים מופע גדול, מושקע, כמו שצריך. ספונסרים, זאת אומרת... יהיה פרסום? פרסום סמוי? לא, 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 שום פרסום, ממש לא. אני פשוט רוצה לתמוך במחזמר, זה הכל. מה את אומרת? רעיון מצוין. אני שמח, מאוד שמח. תודה. אולי בכל זאת קפה? לא, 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 ממש לא. אני לא רוצה לגזול מזמנך. אני מאוד מודה לך.